ברצלונה 2019, ואני בביתן של שיומי ומחזיק ביד שלי את המי 9 חדש שרק הוכרז בסין וגם כאן באירוע בברצלונה. מה שאתם רואים ביד זה הגרסת המי 9 טרנספרנט אדישן, ואומר עם הגב השקוף שהוא יפה יפה. המכשיר הולך להגיע עם הנתונים גבוהים, כפי שכבר אנחנו יודעים, עם המעבד סנאפדרגון החדש, כפי שאני כבר קורא לו כוכב השנה הקרובה, עם ה-855, עם תצורות של כמה זיכרונות רם ונפחים, עד אפילו מכשיר עם 12 גיגבייט רם זיכרון עבודה. המכשיר עם קביעת אצבע מתחת למסך בחזית שלו, ואחד הדברים החדשים הוא הנושא של המצלמות. בגב המכשיר אנחנו רואים יש לו שלוש מצלמות, שהיום היא נכנסה לטרנד של צילום וייד, צילום רחב, אשר זאת המצלמה אחת מהשלוש, והמצלמה הראשית היא מצלמה של 48 מגה פיקסל, כאשר לפי ביקורות שכבר בוצעו, המיקום של המצלמות בביקורות יושב מאוד מאוד גבוה, נותן תחרות לכל המובילות, וזה נדע כאשר הוא יהיה אצלנו ביד. יהיה ביד? כן, לפי מה שאנחנו יודעים בעיבור רשמי של המילטון, זה הולך להגיע במהלך חודש מרץ, כאשר המחירים, נפח 64 באירופה נמכר ב-450 יורו, ובנפח 128 נמכר ב-499-500. אז מסקרן מאוד לדעת בכמה יתומחר פה בארץ, אבל עדיין נראה לי יתומחר במחיר תחרותי לעומת המתחרות. זאת אומרת, אתם מקבלים פה מכשיר עם נתונים מאוד גבוהים וביצועים, שכנראה בהתאם, עם מחיר הגיוני. הסוללה היא סוללה של 3,300 מיליאמפר שנחשבת קטנה, כנראה בגלל זה גם המכשיר מאוד דק, אבל עם טעינה מהירה של 20 וואט שאמורה לעשות את העבודה מהר, אבל עוד פעם, רק שננסה אותו נוכל לדעת מה הוא בדיוק מרזיק מבחינת הסוללה. אז זהו השיום מי 9 היפה, גרסת טרנספרנט, אגב השקוף. לא נותר הרבה זמן לחכות לזה שהוא יגיע לארץ ונוכל לשחק איתו ולתת חוות דעת עליו. שיום מי 9.